Thank you.
ריכוז ומחשבה, עם כוח ברגליים ותזיז את המותניים, השגת נקודה לטובת הקבוצה. תתאמי. רגע, בטוחה? לא משהו, לא. תסובב לך שוב? לא. בטוחה? כן. לא יאומן, זה לא יאומן. מה זה? בצל, יצא לה. תחליט מה אתה רוצה. תשע, או חמש? תשע. או חמש, תחליט. תשע. תשע. חמש. תשע. תשע. תשע.
תשע. רגע. לא. תשע. נכון? Yeah.
the girl changes clothes. Cause you're hot. Thank you.
הדק שלנו לחלל, הולכים לעבור בסגור, יפה מאוד. עכשיו, אנחנו הולכים לשפוך, אתה הולך לשפוך, לתוך הדק, לתוך החומר, חומצה. מה יקרה? מסתתר חומץ. אם אני ארבל את שני החומרים, מה יקרה אם אני אשים את הבלון פה? אתם בטוחים? זה שאתם צודקים, יש לכם עכשיו 50 נקודות. בואו נראה אם זה יתנפח או לא. כולם להחזיק אצבעות? תגידו, תתנפח. תתנפח. בואו נראה אם זה יתנפח או לא. יש פה ילד שמוכן להחזיק? אני. הילד באדום. תעודדו אותו. שלוש. תרים את זה למעלה. אני מפחדת, זה יעוף. יהיה פה פשוט. אתם יודעים מה קרה? מה נפלט? מה נפלט? מה נפלט? נוצרת עובה כימית שיוצרת גז. ראיתם את הגז? איך אנחנו יודעים שנפלט גז? הוא ניפח? ואיזה גז זה? תגידו, פחמן דו-חמצני. בסוף הפעילות, מי שידע להגיד לי שמסודה וחומץ, מהערבוב שלהם, נפלט פחמן דו-חמצני, יקבל ממני את החומרים להר הגז. אז מה נפלט מערבוב? של חומץ וסודה. ומה זה בכלל פחמן דו-חמצני? מה זה נוזל? שהגענו לתקופת האם, אז בואו נזיז את הזמן עוד טיפה אחורה. נזיז את הזמן אחורה, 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 אחורה. שלטו הדינוזאורים על הארץ הזאת. הם היו יצורים, ואני מדביקה עם הגואל את החמר אל הכוס. אני לא אכין על צלחת.
לקחת את המרגש הביתה ולעשות בעצמכם את התפרצות המרגש עם חומץ אבל זוהר, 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 בוניטה, קצת חם לי עכשיו. אם את מוכנה רגע בבקשה, תעשי לי רגע מאוורר. אבל אני רוצה חזק עם שתי כנפיים. זה לא חזק, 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 יותר חזק. חזק, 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 זה לא חזק. את סתם השביצה בחלוצות שלך. חזק, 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 זה לא חזק, בוניטה, תעשי לי חזק. חזק, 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 יותר חזק. למה את עושה חלש? חזק, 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 חזק. למה את עוצרת? מה? את רוצה שהם ירגישו? אני רוצה שתרגישו. לא מטפסת. בוניטה! חזק! בוניטה! עד למעלה. בוניטה! תצרכי צרכה. בוניטה! תצרכי צרכה. בוניטה! תצרכי צרכה. בוניטה! לא, שם, תגיע, מה יש לך? בוניטה! תצרכי עכשיו. מחיות למחיות כפיים. אל תצרכי עליי. די! די! אני לא יכול לדבר. לא! לפי הצבעים שאני אבקש. בוא ניתה בואי רגע. תביא לי את האדום. תודה. לא את האצבע שלי, את האצבע שלי. תביא לי את הלבן. חזק, לא בצליח. תודה. וגם את הברות תביא לי. את הברות היא לא רוצה. ורדינה, תסתכלי על כולם. אל תורידי את כובע מהראש. תסתכלי על כולם, אני אסביר לך מה לעשות. תראו. כדי לגרום לבוניטה לדבר, זה בין הדברים הכי פשוטים בעולם. אסור להפריע. למה את מורידה את הכובע? לבוניטה! מה? תגיד להם את הכנפיים. תגיד להם נורמלי, מאשימים אותם. לבוניטה יש כנפיים. תראי לילדים את כפות הידיים שלה. לילדים, לא לי.
לנו יש ידיים עם אצבעות, היא אין לה אצבעות, היא לא יודעת. תגידי, הלו. איפה מחיאות הכפיים? חזקות. ומה אמרנו? אם היא תגיד הלו, מה ורדינה תעשה? תיתן לה את השקט. תחזיק את השקט בין השיניים ככה. תורידי את הידיים, תורידי את הידיים. תעצמי את העיניים, תורידי את הידיים, תורידי. איפה מחיאות הכפיים החזקות? עולות. בואו נתחיל עם חיות. צ'יקיטה, איך עושה חתולה? כבר לא רוצה לדבר. צ'יקיטה, תעשי גרפס. איך את עושה גרפס? נשיקה, את רוצה? עוד אחת, עוד אחת. אפשר לשמוע שהיא אומרת עוד משהו? איך את עושה גרפס? איך את עושה גרפס? נשיקה. תגיד לה. צ'יקיטה, אני עייף. אני הולך לישון. רגל בגשתי לרוויה. יופי. כי עכשיו... בואו נראה אם בן... אתה נוגע במחשהו? כן. כן, יש איזה מחשהו. קרבה, בלי החיה, לפני הכל מגיעות לבן, מחיות, כפיים, חזקות על האומץ. או בגינוי שלו הכחיש של ציפורים. תחזיק את זה. תחזיק את מה שאני מחזיק. יכול לתת את קצה הקור הזה לכל אחד מהילדים פה. ולהגיד לו להגיד את כל הגן 100 פעמים, שיכנס לו לפחית אלו מאה. שטח פה גדול. אתם רואים את מסתתר פה צב, צב קטן. תביא לי את רפי. וזה כן? אם נסתכל טוב, נוכל לראות שרפי יכול להיות... תוציא את הפוש רגע, חובזה. יכול להיות הכובע של חובזה. היום גם תמיד לפני שש שנים. אני כבר פעם חמישית במאה שיצאה. אני אקרא רגע לציפור. למה? זה לא מבקרונסקריט. יש לי נזר לי פעם. הצעיף שלך. הצעיף. אני אכין לך רגע צעיף. אני אקח את חש אחרת. ואני אקרוך אותו סביב סביבו שלו. הנחש עכשיו יחנוק את עומרי מול כל הילדים. הנחש לא יחנוק את עומרי, איך אני יודע את זה? כי נחשים לא חונקים את מה שלא יחרר את האחיזה, ומה שיש לעומרי זה צעיף די משונה. עומרי, אל תזוז. הוא בא אל הנחש. רגע, גלי, אני רוצה להכין לך חגורה. תסתדר לו במחילה האפלה.
באפנינג. אז בהתחלה לא רציתי להיכנס, ואז הרטיבו אותי, אז כבר נכנסתי עם הבגדים, כי הם כבר היו רטובים. ואז אני המשכתי ושפצנו אחד על השני, וזה היה ממש כיף. הכי אהבתי בבריכה שמי שיצא ראשונה יש לו דקה. אז אני צוללת, ואני כל הזמן עושה נשימה עמוקה וצוללת, ואחר פגעתי מעלה. היה לי כיף לעשות יצירות וגם להתגלת במתנפחים, וזה כיף מאוד לעשות יצירות מחירה. שיש בריכה. והיה לי כיף. שהיינו בבריכה וזרקו לנו חישוקים וכל מיני צפקיות מספרים. הייתה לנו הפעלה של עדיינים ולמדה אותנו כל מיני דברים ומה עשו עדיינים. ולמדו אותנו גם את ריקוד הגשם. ובסוף אנחנו קצת עשינו שם כל מיני דברים עם חישוקים וחישוקים ומעגלים והכל. בקייטנה ביום הישרדות בגלל שצבלתי את הראש בתוך מים בשביל לקחת טופים. והיום אני רוצה שאוסי תאריך לנו את הבריכה, כי אני אוהבת להישאר הרבה זמן בבריכה. אני הכי אוהבת להיות בבריכה עם עדי, שיר, נועם ועוד בנות. הכי אהבתי שאנחנו שיחקנו ואהבתי את זה נורא. בסרטות הכי אהבתי את את הגלגל המזל, בגלל שלא ידעו מה יצא, וגם את המשחק זיכרון שאנחנו צריכים למצוא דברים, ושהיה פקקים, והיה גם למשחק זיכרון שהיינו צריכים למצוא בפקקים, ובגלגל המזל היינו צריכים לאכול את הדברים שיוצאים לנו. אהבתי את הפעילות של הקוסם, ושוזרק סוכריות אהבתי לאכול. בימי בריכה הייתי הכי אוהב להיכנס לבריכה כי הייתי הכי אוהב לצלול שם עם עוף. אני הכי אהבתי בקייטנה את הבריכה ואת המצק סוכר, כי בבריכה אני אהבתי לקפוץ, לעשות סלטות ולעשות עמידת ידיים, ובמצק סוכר אהבתי לפסל הרבה מבצק סוכר ולעשות חיות. נשארתי בבריכה עוד דקה עם בנות אחרות, זה היה נורא כיף, ועשינו פעם אחת בצק סוכר וכל מיני תחפושות ועוד כל מיני דברים. בפעילות של העלים המשתוללים אהבתי את החלק של הבצק סוכר, שכל אחד עשה אלו אלה מהסיפור שלו, מה שהוא רוצה בבצק סוכר. יום השרדות הייתי צריכה לאכול דברים נורא מגילים, ואני אכלתי מיקי עם בולה.